שלום וברכה, אנחנו זוכים ללמוד על חנוכה. והפעם נלמד על חנוכה מתוך ספר של הרב חרל"פ, שאנחנו מכירים את סט הספרים של הרב חרל"פ, מי מרום, הקרח ה-18 נקרא רזילי. רזילי, סודי לי, בסדר? הרז, הרז המיוחד לי. והספר הזה כולל הרבה דברים, הוא לא ספר על חנוכה, אבל חלקו עוסק במועדים, ואנחנו נעסוק בו בחנוכה כמה קטעים מתוך הספר המופלא ממש הזה. 18, י"ח, רזילי. אוקיי. אני פותח בקטע שנקרא חנוכה התעלות דברי הרשות. בסדר? אני אקריא לאט בסבלנות ואחר כך נדבר מבחוץ. בחנוכה אז הוא זמן ההתעלות של כל דברי הרשות. להעלותם למרום החובה. ועל כן יש בה הרבה מן ההידור. מהדרין ומהדרין מן המהדרין, וכל בית ישראל קבעו לעצמם את ההידור מן ההידור לחובה, לקיימם בחיבה יתרה ומסורה, וזהו פרסום הניסה, שבמצווה זו מגלים כל כוחות הנעלמות, אור השם החודר בכל המצוי, שבזמן שמתגלה מייחסים גילויו בתואר נס, והיינו פרסום הניסה, שכל הניסים המתגלים ואשר יתגלו עוד לעתיד, ממעיין נר חנוכה הם נמשכים. כי הנס ההוא היה שורש לכל הניסים שלאחריו ואשר עתידים להיות, ולכן נס חנוכה לא ניתן להיכתב, כי יותר ממה שכתוב על הכתב, כתוב על החלק. החלקים מן הנס ההוא שלא נתגלו אז לדעת. רבים וגדולים, באין ארוך יותר מהחלקים שנתגלו אז. אז היה פתיחת הנחל העליון, וזרמי שטפי מים כבירים, נהרי נחל עדן עדנים, לא פסקו ולא ייפסקו, עד שיבנה בית מקדשנו השלישי, ואור השם יאר לנו במנורה התאורה, אז ישקו כל העדרים מנחל בדרך ישתה, על כן ירים ראש, ויקוים ירוויון מדשן ביתך ונחל עדניך תשכם. טוב, מלבד שהתענגנו על השירה והרוממות והאווירה הכללית, צריך להבין בעזרת השם אז מה כתוב פה, בסדר? בואו נדבר מבחוץ ואז נראה שוב לפחות קטע מבפנים, בעזרת השם נבין יותר טוב. יש אפיון מאוד חזק, אולי אני בהזדמנות זאת עושה המלצה לספר חדש, שהוא כבר נראה לי מומלץ ועומד, כבר הרבה אנשים קנו אותו. אני מדבר על סדרת הספרים של הרב אוריאל איתם ונהר יוצא מעדן. הרב אוריאל איתם הוא רם בירוחם, הוא תלמיד חכם חשוב ומעמיק וגם מקורי, והוא הוציא סדרת ספרים על החגים, על המועדים, שהיסוד שבכולם זה לראות איך הכל קשור לפרשיית גן העדן. בסדר, האמת שזה מתכתב עם הרבה דברים שיצא לנו ללמוד פה ביחד. ואני עוד לא, אני מה שנקרא רכשתי וטרם הספיקותי לעיין, מכירים את, את המצב הזה, אבל אני כן הספיקותי לעיין בכותרות של חנוכה שם, ממש להעיף מבט רק על ראשי הפרקים. אחת הכותרות שמופיעה שם היא בדיוק רלוונטית למה שמדובר פה, וזה הדבר הבא. חנוכה, המצווה הדרמטית שמתקיימת בחנוכה, מצוות הדלקת הנרות, פרסום הנס, לכתחילה מתי הזמן שלה, באופן פשוט, בין השמשות, נכון? עד שתכלה רגל מן השוק, זאת אומרת, יש את הבדיעבד, עד מתי אתה יכול עוד להדליק עם ברכה, ואחר כך מתי אתה יכול להדליק בלי ברכה, בסדר.
אבל לכתחילה אנחנו עובדים על הזמן הזה של בין השמשות, ובאמת אנחנו משתדלים להגיע הביתה בזמן ולהדליק בדיוק אז וכולי. אתה לא מגיע ככה מאוחר, גם במקומות סדר, תל אביב עיר ללא הפסקה, ועדיין יראה השמיים של תל אביב, שזה בעצם כל תושבי תל אביב מדליקים בין השמשות באופן בסיסי ופשוט. מה זה אומר ההדלקה הזאת בין השמשות? למה החג הזה שם את ההתמקדות שלו בבין השמשות? עכשיו אני אזכיר, יש אין היה, שבאין היה הזה כותב הרב קוק את הדבר הבא. יש מחלוקת, זה אין היה פרק א' פסקה ב' של ברכות של שבת, אני טועה? יכול להיות, אני חושב ברכות, או אין מה אני טועה? כמדומני זה של ברכות, שבו אומר הרב קוק את הדבר הבא. יש מחלוקת כמה זמן זה בגמרא, כמה זמן זה בין השמשות. שיטה אחת תוחמת את זה בזמן. בסדר, מה שאנחנו בסדר מדברים על הבין השמשות הזה, יש לו איזשהו פרק זמן לבין השמשות, ויש שיטה שאומרת בין השמשות כהרף עין. זה יוצא וזה בא. כלומר, עשית יפעוף של העפעף וזה עף. אין הרף עין, לא הספקת. כלומר, יש דבר כזה, אבל אי אפשר להגדיר אותו. הרף עין. מה המשמעות של המחלוקת הזאת, מבחינה, מבחינת הרמז של הצד הקצת יותר סודי שלה? אומר הרב קוק, בין השמשות הוא רמז לכל הדברים המותרים בעולם. כל דברי הרשות. כלומר, לילה אסור. לילה יש לו הרבה סמלים, גלות וכו', אבל בהקשר שלנו, לילה זה האסור. מה שמבחינתי הוא חושך, הוא לא טוב, אני דוחה אותו. יום, מצווה, מה שראוי וטוב וחיובי, ואני בעניין. עד כאן הכל קל. מאוד קל לנו בעולם המובהק. כשחייבים לעשות משהו, או שאסור לעשות משהו. זה לא אומר שאנחנו תמיד עומדים במשימה, אבל לפחות היעד מאוד מאוד ברור. איפה השאלה הגדולה? מה היחס שלנו לדברי הרשות? האם יש דבר כזה בכלל, דבר שהוא רשות? האם בעצם רשות זה פשוט ביטול תורה, רשות? בסדר? מה זה אומר רשות? איך אני מתייחס לרשות? האם זה איזה חלל פנוי כזה שהוא אכן קיים, שאפשר להשתמש בו? בוא נרחיב. אנחנו בעצם שואלים על כל המרחב התרבותי, למשל, האם מותר לי לראות סרט שהוא לא מצווה? כן, אני לא מכיר סרטים שהם מצווה. עשרת הדיברות. אבל חוץ מזה, בסדר? לא מכיר סרטים שהם מצווה. אבל הוא גם לא אסור. אין בו שום דבר איסור. מה המקום של זה? האם יש מקום לזה? איפה עובד המרחב הזה? בסדר? אדם סתם רוצה לשחק איזה משחק. אדם סתם, בסדר? מה המקום של המרחבים התרבותיים, של המרחבי הרשות? קיים בכלל או שבעצם, אם זה לא מצווה, זה גולש למקום האסור. והרב קוק כותב שזה בעצם ויכוח בין רבנו בחיי לבין הרייבד בשעל, כן, בספר שלו. והוא כותב שזה בעצם המחלוקת הזאת, ובספרים אחרים של הרב קוק נראה שהוא פותח. כלומר, שהוא בא ומדבר על הערך של מרחבי הרשות והתרבות וכל המרחב הזה, אבל זה ערך כי יש לו משמעות מאוד גדולה. למשל, על הספרות כותב הרב קוק, שכל הספרות הישראלית המתהווה, אפילו זו שהיא בעייתית, קשה, מסובכת וכו', יש לה, היא בבחינת שיחתן של עבדי אבות, שעתידה להתקן וכו' וכו', ויש לו עוד הרבה דברים בהקשר הזה. בין השמשות זה אתגר מאוד גדול. הרשות, החולין, המרחב הזה, של איך אתה מתייחס לכל זה, הוא מאוד מאוד משמעותי. לכאורה, הוויכוח על בין השמשות הוא הוויכוח בין יוון לישראל. כלומר, אני באמת חושב שאחד החגים שמצוינים בצורה הכי פחות מוצלחת בציבוריות הישראלית באופן כללי זה חנוכה. כלומר,
ביום כיפור, גם אנשים שהמסורת שלהם ביום כיפור זה לנסוע באופניים, לרכב באופניים, עדיין הם מבינים שזה יום של סליחה ומחילה וכו'. ראש שנה מדברים על חשבון נפש, כמעט כל חג מדברים על הרעיון הבסיסי שלו עם כמה פספוסים בדרך. אני לא מדבר כבר על פספוסים הלכתיים, זה פשיטה, אני מדבר עכשיו כרגע ברעיון. חנוכה כמדומני הוא אחד החגים הכי מסובכים בציבוריות הישראלית, כי יש בחנוכה משהו מאוד מתעתע. חנוכה הוא בין השמשות, כלומר, הוא בין השמשות במובן הזה שאין איסורים. מותר לנסוע ברכב, מותר להדליק אורות, מותר לבשל, מותר, הכל בסדר גמור. יש רק חצי שעה שנהגו בנות ישראל בגלל שהכל קשור בפגיעה ביהודית וכו'. זה כזה המיטו היהודי הזה, בסדר? חצי שעה של המרחב הזה, אוקיי. אבל חוץ מזה, הכל מותר. לכן אגב הרבה אנשים מאוד אוהבים את חנוכה. כי זה כאילו חג שהוא לא פולש לך לתוך החיים. אין אסור, אין שום דבר שלוקחים ממך. אתה יכול לנסוע לים בחנוכה, קר אגב, אבל אתה יכול בעיקרון, בסדר? פחות בעיות צניעות, כי קר, בסדר? הכל בסדר. אפשר לעשות הכל, וסופגניות ולביבות. וחנה זה ילדה, והכל סבבה, הכל בסדר גמור. ודווקא המקום הזה, הוא מייצר בעצם שאלה, אוקיי, אז מה התוכן של החג הזה? מה הוא אומר? ובציבוריות הישראלית הכללית, בעצם זה הפך להיות חג הפסטיבלים. חג התרבות, איזה תרבות? בוא נדון, בסדר? אבל זה כאילו חג התרבות, חג הפסטיבל, חג הדבר הזה, ואני אומר, זו בדיוק השאלה שעומדת, לכאורה במוקד הוויכוח הישראלי-יווני. כלומר, איך אני מסתכל על המציאות? אז פעם הערכנו, מישהו הזכיר לי, אז אני אזכיר את זה ממש ברגע. פעם הערכנו פה בלימוד לכבוד חנוכה על הפער העצום בין האור הרגיל בעולם, אור השמש, לבין האור הסודי, אור הגנוז. כן, נכון, ההבדל בין, או נתחיל בזה שהשפת אמת אומר, ש36 הנרות שאנחנו מדליקים בחנוכה הם כנגד 36 השעות שהאיר האור הגנוז בעולם. איך מחשבים? יש שתי שיטות, בסדר, אבל נניח לזה כרגע 36 שעות האיר האור הגנוז בעולם, 36 נרות בחנוכה, כי כל הנרות הללו הם מהאור הגנוז. לעומת השמש, שכשמו כן הוא שמש, שימושי, שמש, הוא האור הרגיל, הוא אור השמש. בסדר? אפשר להשתמש לאורו. כשדיברנו על כך, אני עוד מעט מסיים, זה רק תזכורת, דיברנו על זה שאור הגנוז נקרא אור הגנוז, לא רק בגלל שהקדוש ברוך הוא עמד וגנזו לצדיקים, אלא הוא נקרא אור גנוז כי זו המהות שלו, שהוא מאפשר לראות את כל מה שגנוז, את כל מה שמאחורי הקלעים. אור הגנוז, אדם צופה ומביט בו, מסוף העולם ועד סופו. אור של סוד וסתר. כשדיברנו על זה הזכרתי שכולנו פעם השתמשנו באור הזה, זוכרים? אז אני אזכיר, בסדר? כולנו השתמשנו באור הזה, מתי? כשהיינו ברחם של אמנו, ושם כתוב, נר מאיר לו מעל ראשו, וצופה ומביט בו מסוף העולם ועד סופו. כלומר, יש יכולת באותם ימי רחם, ימי רחמים, יש יכולת להתבונן בעולם באיזו ראייה אחרת. והגמרא מיד אומרת, ואל תטמע, אל תגיד, נו באמת, עובר קטן, עיוור, חשוך עיניים, איך רואה מסוף העולם ועד סופו, זה דמיונות. אל תטמע, שהרי אדם ישן כאן ורואה חלומות באספמיה. כלומר, יש ראייה אל-חושית, לא ראייה בעיניים, ראייה פנימית. כמו שקורה לנו כשאנחנו חווים חלומות. אתה ישן, ואתה רואה התרחשויות מאוד סוערות, מאוד גדולות, מאוד חיות לנגד עיניך, אבל הן לא קיימות, הן מתרחשות בעולם מופשט. מעין זה כך רואים דרך האור הגנוז. האדם יראה לעיניים דרך אור השמש, את הכאן ועכשיו, ומוגבל וגשמי וחומרי וחיצוני וכו'. אבל הקדוש ברוך הוא יראה באור הגנוז, והצדיקים
יכולים לראות באור הגנוז, והאור הגנוז נגנז בסתרי תורה, ועוד ועוד. לכאורה, זה בדיוק המתח בין יוון לישראל. אור השמש נגד האור הגנוז. מהו העולם? מה שרואים? מה שגלוי? השכל האנושי, חוכמת המדע האנושית ותו לא? או האם יש בעולם הזה איזה מאחורי קלעים, איזה גנוז, איזה סוד וסתר? האם אני גוף או אני גם נשמה? האם אני רק אישיות של תכונות או יש מאחורי זה באמת אור אינסוף? מה הסיפור שלי? מה הסיפור שלנו? מה כל המרחב הזה? ואז עולה שאלה מאוד גדולה. והיא כזאת, אולי אני אגדיר כך. גם יוון במהותה היא בין השמשות. מה הכוונה היא בין השמשות? שלושה ילדים היו לנוח. ילד אחד קראו לו שם. ילד אחד קראו לו חם. הם הפכים. שם זה המהות, השם של הדבר, הצד הרוחני של הדבר, הצד הפנימי של הדבר, שם. לכן האדם הראשון מצליח לתת שם לכל החיות, כי הוא קולט את המהות של כל דבר. וחם, חם זה החמימות של היצר, של הגשמיות, של החומריות, של הכוחות המאוד מאוד נמוכים של המציאות, ולכן באמת קורא לכנען, הבן של חם, או כנען עושה את מה שהוא עושה כלפי נוח, והוא מקבל את הארור כנען, עבד עבדים מאליך. אבל יש לנו חומר בצורתו מאוד גסה, ורוח, שני קצוות. ובתווך, מה יש לנו? יפת. יפת זה היופי, זה האסתטיקה, זה התרבות, זה הנראות של הדברים, זה המרחב הזה. מה יחסנו ליפת? יפת הוא כמובן אבא של יוון, נכון? גם של טירס, אבל זה פחות רלוונטי לפה. בסדר. אז יוון, יוון נמצאת בין השמשות. כלומר, באיזה אזור כזה, האסתטיקה בכללה, התרבות בכללה, למה היא סוחפת בני אדם? היא סוחפת בני אדם כי יש בה הרבה פעמים את שאר הרוח, את המעבר, היופי של שירה, היופי של ספרות, היופי של יצירה, של אומנות, של כל המרחב הזה. ועכשיו עולה שאלה מאוד מאוד גדולה. של מי משמש היפת הזה? היפת הזה הוא דובר של מי? זה תרבות שבאה לבטא מה? האם זו תרבות שבאה לדברר את חם? כלומר, העולם הוא יצר, העולם הוא חומר, העולם הוא אגואיזם, העולם הוא מאוד מאוד נהנתני, זה הסיפור שלו. אבל אני רוצה לעטוף את זה בצבעים יפים של אסתטיקה ותרבות ושירה, אבל בעצם בסוף זה זה. בסדר? האם זה הסיפור? כמו שכן, יש עיסוק מאוד מאוד נרחב היום בטלוויזיה, בכלל, בעולם של אוכל, עסקנו בזה כשלמדנו את פורים. בסדר? עולם מאוד של גורמה ואוכל ואוכל ואוכל, אבל זה העיסוק של אומנות האוכל. איך אני הופך את זה ליפה? איך אני הופך את זה למיוחד? למרגש, לכל מיני דברים כאלה. בסוף זו תרבות שבה בסוף אתה מכניס לפה אוכל. זה הסיפור מאחורי כל זה. אנחנו אומרים יפת אלוקים ליפת וישכון באוהלי שם. כלומר, היפת הזה הוא יכול להיות ביטוי של אסתטיקה ותרבות ורוח ושירה ושל כל הדבר של הקודש, של השם, של הצד הרוחני הפנימי. לכן אנחנו את חנוכה מסמנים בבין השמשות. כלומר, אנחנו רוצים, האתגר שלנו, העבודה של חנוכה, איך אני מסתכל על כל החולין הזה, על כל הגלוי הזה, על כל החומר הזה. האם אני מסתכל באור השמש ונשאר לי רק חם ויפת? או אם אני מסתכל על זה באור הגנוז ואז יש לי שם ויפת. מה אני מקבל? יצא לי להציץ ככה ממש בשנייה, אז אולי אני מפספס, אבל בדף המקורות שהיה בשיעור שלפניי, עפתי, גנבתי מבט. אם קלטתי נכון, הוזכר שם אין היה הזה שעוסק בהלל ובהודעה. בסדר? וחלק מההלל וההודעה הזה בא לומר, ככה הרב קוק מסביר שם בעין היה, אוקיי, נאבקנו עם יוון. נאבקנו עם התרבות הזאת. אפשר להסתפק בלהגיד תודה ניצלנו, אבל זה רק חצי מההודעה. הלל והודעה זה אומר תודה שניצלנו, ב' תודה שנלחמנו, תודה שנפגשנו,
למדנו בזכות זה להרוויח כמה דברים מהעולם היווני. כלומר, הרווחנו גם את יפת. זה מה שהרב קוק אומר שם. בסדר, זה גם מה שיעקב לא מוכן לשחרר את עשיו בסוף הקרב בלי לקבל ברכה. אני לא מסתפק בלהגיד תודה שניצלתי, אני רוצה לדעת מה קניתי מהמאבק הזה. זה בכלל עצה טובה לכל החיים. שום נפילה בעולם לא באה כדי שתחזור לנקודת ההתחלה. אתה חייב לחזור הרבה יותר גבוה, אחרת לא היה שווה כל הדבר הזה. אז אם נחזור לפה, דווקא אחרי המאבק עם יוון, אנחנו מתבוננים, אוקיי, אז מה אני עושה עם דברי הרשות? מה אני עושה עם החולין? מה המשמעות? מה הנופך הפנימי העמוק שאני נותן לכל זה? והנה בא הרב חרלאפ ואומר דבר מפתיע מאוד, שמבחינתי, האמת שהוא התוודעתי אליו רק השבת, ורק תוך כדי תנועה. כלומר, לימדתי באיזה שיעור את הרב חרלאפ, למדתי בכל עם אנשים, את הרב חרלאפ, ופתאום הבנתי את זה. ראיתי את זה קודם, פתאום הבנתי את גודל החידוש, אז אני אתאים לכם את גודל החידוש ביחד. תראו, בדרך כלל כשאומרים מה שאנחנו רגילים את הביטוי מהדרין, למה מתכוונים? אני אדגים. יש עכשיו שקית חלב, כתוב עליה מהדרין. מה זה אומר? מה זה אומר? יפה, שהיא לא נחלבה בשבת, והיא לא נחלבה הדגוי, והיא לא הדגוי בשבת, ולא ולא. אגב, לא הכל, לא עם האלה יש לדון בהם, חלק מהמהדרין הם כך וכך, אבל העיקרון. ואם יש מהדרין על בשר, בסדר? אז אין בו חשש של לא חלק, אז אין בו, נכון? ואם זה מהדרין, בעצם בכל התחומים, בסדר? מהדרין, התרגלנו, מה זה מהדרין? מהדרין משיג עוד קצת את גבולו של המותר והופך אותו לאסור. כך התרגלנו. זה מהדרין. נגיד, אני מהדר ולא אוכל אבקת חלב נוכרי. אז אבקת חלב נוכרי זה היתר, זה רשות, זה חולין. ואם אני צדיק, כשאני מהדר, אני דוחה את אבקת החלב נוכרי אל אזור האסור. בסדר? האסור התרחב. וכך נראה, כך התרגלנו לקרוא למהדרין. אבל חז"ל לא כך התכוונו כשהם אמרו מהדרין. בסדר? נדגים על חנוכה, נדגים לא רק על חנוכה, ואחר כך נדבר על זה גם ברמה הלשונית. מה זה להדיר? מה זה המהדרין של חנוכה? דיברנו קודם על זה, שנרות המצווה הם בעצם אור גנוז. הם קודש, הם אפשרות להתבונן על המציאות פנימה. לכן, אור השם, אור השמה שאנחנו אומרים הוא שימושי, אתה יכול להשתמש לאורו. אור הגנוז, אתה רואה את העולם בזכות שאתה מתבונן עליו. אין לנו רשות להשתמש שמש בהם, שמש בהם, אלא לראותם בלבד. זה הרי הזוי, אף בן אדם לא מסתכל על האור. הוא מסתכל על העולם בעזרת האור, אבל זה אור אחר. הוא מסתכל על האור, כדי להודות וללל, אני צריך להבין פלוט אחד. דרך האור הגנוז הזה, פתאום אני קונה מבט אחר על כל החיים, על כל המציאות. אני מבין את הניסים, רואה את הדברים. זאת פעולת האור הגנוז. עכשיו תראו איך עובדת שיטת המהדרין. בואו נראה מה זה בלי מהדרין. בלי מהדרין, היום השמיני של חנוכה, בבית שלנו דולק, כמה נרות דולקים? שניים. אחד שמש, לא נחשב. ואחד נר חנוכה. כלומר, יש לי בעצם אור אחד פנימי ועמוק ותו לא. נניח שאני הדלקתי באותו יום שמיני לפני שיטת המהדרין, לפני שהיא באה לעולם, בבסיס, הדלקתי 8 נרות. בסדר? בשמיני של חנוכה, 9, 1 שמש, 8 נרות. מה המשמעות של הנרות הללו? חוץ מנר אחד שהוא נר מצווה, כל השאר זה חולין, שמשים, טכנים. מה עושים המהדרין? המהדרין, בניגוד למה שציירתי קודם, בניגוד לתיאור המהדרין של החלב שאומרים, אוקיי, זה מותר, אז מעכשיו זה אסור. בניגוד לזה אומרים, זה מותר, זה חולין, זה שמש, מעכשיו זה גנוז. זה אור של מצווה, וגם זה אור של מצווה, זה אור של מצווה. כלומר, מה עשינו?
כבשנו מרחבי רשות והפכנו אותם לבעלי ערך כביכול של מצווה. הרמנו אותם. אותו דבר קורה בהכל. הידור של סוכות. המצווה הבסיסית אמרה, אתרוג, שיעור מינימלי, מראה מינימלי, ובלבד שהוא לא פגום, כשר מינימלי, סליחה, כשרות מינימלית, דברך עליו, כל טוב. מה עושים המהדרין? ברור לך לולב נאה, אתרוג נאה, סוכנה, נכון? מה זה? אני עכשיו פושט, רק שנייה, אני פושט את הקודש אל מרחבי היופי, אל האתרוג היותר גדול. עוד חומר נכבש בקודש, עוד יופי, עוד אסתטיקה, עוד מרחב, עוד זה, הופך להיות קודש. הקודש הוא לא המינימליסטי הזה, בסדר? אלא הוא מגלה פתאום עוד הצרות ועוד מרחבים. מה רצית לומר? פה אבל יש פעולה של לדחות. למה? אם הייתי אומר שלולב כשר פסול, הייתי דוחה. וזו באמת טעות גדולה. אני לעולם לא, אסור לי לומר על לולב הכשר שהוא פסול. כלומר שלולב הכשר כבש משלט אחד בחיים. ואני רוצה לכבוש עוד. הלולב הכשר כאילו בא ואמר, יופי וקדושה זה לא קשור. יופי זה חומר, קדושה זה רוח. אז דווקא תברך על האתרוג המאפן. בסדר? והמהדר אומר, לא, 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 אני רוצה, אדרבה, מרחבים של יופי ונוי, וכולם ייכנסו לתוך הקודש. הקודש יגלה את משמעותו בתוך כל המרחב הזה, כן. אבל, אני רוצה לפעול שמי, מי אומר את המהדרין? אם החכמים אומרים את המהדרין, זה לא כתוב שהחכם. למה? אם אני אומר מהדרין, אז אני דוחק אחר. אני אומר, באו חכמים אמרו, תביא שמונה נרות, כן. כן. אז זה לא דחיקה. ברור. אבל אם אני אומר שזה מהדרין, זה דחיקה. לא. השאלה, מי אומר את המהדרין? לא, אני אומר, בוא נבין את המושג מהדרין. מהדרין אמרו חכמים. צריך להיות מהדרין, נכון? ובחנוכה כולם מהדרין איכשהו, נכון? מה זה אומר? באו חכמים אמרו לך, תקשיב, אתה יכול לגלות את האור גם בזה, וגם בזה, וגם בזה. אל תסתפק באור האחד הזה. הכל פתאום תופס משמעות של קדושה. הביטוי מהדרין, כך רש"י מסביר במשנה, מהדרין, מה רש"י אומר? מחזרין, נכון? להדר זה לחזר. הדרן הלך, מסכת וכו', זה חזרתי, אחזור עלייך, בסדר, אחזור. יצא לי להיות באיזה חתונה של איש יקר שאני אוהב אותו, אהבת נפש, שהוא התחתן אחרי הרבה שנים של רווקות. ולפני החופה הוא עשה סיום בהתרגשות של מסכת, לא זוכר, נדמה לי תענית, לא חשוב, נדמה לי תענית. ואז הוא אמר בהתרגשות, הדרן הלך מסכת תענית, והדרך עלן, הדרן הלך, והדרך עלן, טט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 
ואומר, אדרן הלך ימי הרווקות והדרך עלן, אדרן הלך ימי הרווקות. אז אני אמרתי לו, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. הוא התכוון, יאללה, העפתי את הרווקות, העפתי את הרווקות. אז כמובן, אני אחזור לרווקות, בסדר? אל תגיד את זה, אתה לא חוזר לרווקות, אתה כבר... כן, בסדר, באמת ברוך השם הוא התחתן. אז הוא כבר לא יכול לחזור לרווקות. רגע, אני רק אשלים, את המשפט. ואז מה זה מהדרין? מחזרין. מחזרין, רש"י אומר, מחזרין אחר המצוות. כלומר, אני רוצה לראות את הערך המשמעותי גם פה, וגם שם, וגם כאן. ואני פושט את מרחבי הקודש ומגלה אותם בעוד חול, בעוד חול. גם פה יש קודש, גם פה יש קודש, גם פה יש משמעות, גם פה יש ערך. ברור. כן. אבל רש"י אומר שכדי להדר אני צריך לחזר, לחפש אחרי זה. בסדר? לחזר אחרי זה, לא להסתפק במועט. כבודו רצה לשאול, מה אמרת? זה מסתדר נהדר. מסתדר נהדר. איך זה מסתדר?
כן, כן, ברור. בסדר, השאלה היא, אז איך זה מסתדר עם המחלוקת בית הלל ובית שמי? כי בית הלל מוסיף והולך, אז אנחנו מבינים. אבל בית שמי פוחת והולך, ובאמת הגמרא אומרת שבית שמי הם מדברים כנגד הגויים, כנגד פרי החג, כנגד ימים היוצאים. כלומר, הם באמת עסוקים בשאלה מה התהליך שעובר על הגוונים של אומות העולם. ככל שהעולם מתקדים, הם הולכים ומתאחדים לאור אחד, פחות מבולבל, פחות מגוון. אבל בית הלל אומרים, מעלים בקודש ואין מורדים. הם מדברים בשפה הזאת, שמעלים בקודש ואין מורידין. ובאמת הרב קוק מסביר בעניה, הם מדברים על התהליך הישראלי שעובר, לא על התהליך שעובר אצל הגויים, והוא תהליך ההתפתחות וגילוי הקדושה על מרחבים שונים. זה תהליך משלים. כי כשהגויים מצטמצמים, קרי שהעבודה זרה הולכת ומתמעטת, וכל הדברים לא נכונים מתמעטים, מלא הקודש גדל, מלא קורה. זה בעצם תהליך שהוא אלו ואלו דברי אלוקים חיים. עכשיו כך, אומר הרב חרל"פ, אז בואו ננסה להגדיר לעצמנו מחדש, אם אני אומר שלהדר זה אומר לגלות את נקודת הקודש שבתוך מה שהיה נראה כמו חולין. זה לא היה נראה שהמצווה היא בזה, והנה המצווה היא בזה, וגם בזה אני מרחיב. אם כך, בואו ננסה להגדיר מחדש את המושג פרסום הנס. זאת לא הגדרה, כלומר מה שנאמר עכשיו כבר הקדים אותו מזמן הרמב"ן ואמר, אבל הוא מלביש את זה על המושג פרסום הנס בצורה באמת באמת נפלאה. הרמב"ן אמר כבר מזמן, שכל הניסים שנעשו במצרים, כל הניסים הגלויים, לא נועדו כדי שתאמין בניסים גלויים. להאמין בניסים גלויים זה קל. זה כמו תלמידי חכמים שעושים מופתים. אז הרבה אנשים רצים אחריהם. הוא עושה מופת, מה יש לדבר? החידוש הוא תלמידי חכמים שלא עושים מופתים. או שלא המופתים הם הסיפור שלהם. בסדר? לא דרך המופתים הם באים לידי ביטוי. זה החידוש. או אם אני אחזיר את זה לעולם הניסים. זה שאני עומד ורואה קריאת ים סוף, ברור, ראתה שפחה לאמא שלא ראה וכו', ושם הוא אמיר גזון, חיל אחז אשי פלשת, אז נבלו אלפי אדום. נו, ברור, אתה רואה, מה יש לדבר? זה אליוון ואו, הכל נגמר. הכל ברור. מה קורה כשהים לא נקרא? מה קורה כשהים הולך בדרכו? ויש גלים, ויש חוף, ושום דבר לא נקרא, והכל רגיל. מה אז? בריאה של רוב האנשים, אז אין שום מופת ואין שום נס, וזה החולין. הטבע האנושי, הרגיל, השחוק, חסר המשמעות. פה אנחנו מתחילים להיות יוונים. קוראים מה זה? זה ים. מה המשמעות? כלום. מה המשמעות? יהודי שעומד מול הים, מה הוא אומר? מה הוא אומר? יהודי שעומד מול הים? ברוך אתה וכו', שעשה את הים הגדול. כלומר, אני לא מוכן לתת לעצמי לחשוב שזה סתם טבע. אני בכלל אומר, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, רק שנייה, כלומר, הטבע הוא רצף של ניסים. קצת כדי להתאים לנפש, זה כמו בסרטים מצוירים. כל מי שמבין איך בנויים סרטים מצוירים, אדם שלא מבין, ילד שמסתכל פעם ראשונה סרטים מצוירים, הוא מסתכל והוא רואה טבע. הנה, מיקי מאוס הלך מפה לשם, דונלד דאק לפה, הנה הכל, וואי, איזה מיושן, אני הבאתי משהו ממש מיושן, בסדר? הנה, האנימציה הזאת, כאילו, היא פשוט, הכלב הולך, החתול חוזר, זה הכל מסתדר. כל מי שמבין איך עושים סרטים מצוירים, הוא אומר לעצמו, זה הרי ממש פילי פלאות הדבר הזה. יש ציור שהכלב פה, ציור שהכלב פה, ציור שהכלב פה, ציור שהכלב פה, וכל הזמן מחליפים לנו ציורים בקצב שמייצרים אשליה של תנועה רציפה, אבל היא בעצם כל הזמן הפתעה ודילוג ונס. זה רק נס רציף. איך אני מתבונן על הטבע? האם הטבע הוא חסר התערבות אלוקית והוא בעצם מתנהל מעצמו ואין כל חדש תחת השמש? ואז אני נהיה יווני בתפיסה שלי, כי אני רואה באמת את, כן, את הצד החיצוני, את אור השמש בלבד. או אם אני בא ואומר, הטבע זה הנס הכי גדול. זה נס כל כך גדול, שאני אפילו לא, הוא כאילו נס לא בוטה. לא כזה שמתערב בכוח ופועל על המציאות, אלא נס מתמיד,
של התחדשות מתמדת של הדברים כפי שהם צריכים להיות, אבל כל הזמן הקדוש ברוך הוא מחליף את הציורים באנימציה העולמית הזאת. כל הזמן. זה אומר הרב קוק, הרב חרלאפ, תלמידו, בסדר? זה אומר הרב חרלאפ, פרסומי ניסה. או רגע לפניך, הרמב"ן אומר, כל המטרה היא עד שנאמין בכל מקרנו שהכל ניסים. אין בהם טבע ומנהגו של עולם. זה היעד, זה מבט יהודי על העולם, הכל נס, הכל מחודש, הכל פועל, הנס הכי גדול זה שהוא נסתר בכלל, בסדר? עכשיו אומר הרב חרלאפ, זה נקרא פרסומי ניסה. מה אנחנו אומרים, מה זה פרסומי ניסה? אני מדליק נרות, ואז אני מצפה שהיהודי שעובר ברחוב, שאולי בעצמו לא מדליק נרות, יראה את זה ויגיד לעצמו, וואו, לפני כ-2,000 שנה, היו יוונים, ניסו להרוג את המכבים, והם היו רבים, והם היו מעטים, והמעטים ניצחו את הרבים. איזה נס היה לפני 2,000 שנה. זה לא רלוונטי לו. הוא עובר ברחוב, אומר, אוקיי, סבבה, היה נס לפני 2,000 שנה. כבר 2,000 שנה שאין ניסים, אבל. כבר 2,000 שנה, זה כבר נהיה פסה, הנס הזה. נס עבר. לא זה הסיפור. אומר פה הרב חרלאפ, אני בנרות הללו, מה שאני רוצה לפרסם, לפרסם את הנס שבטבע. את הנס המתרחש כל הזמן. הרי גם נס חנוכה, הנס המרכזי היה בטבע. מעטים מול רבים. אלא שאנשים שרואים את העולם בצורה של טבע, הם ישבו עם מפות ועם כל מיני תרשימי זרימה, והם יסבירו לך איך בגלל הגאונות של יהודה המכבי והאסטרטגיה המופלאה שלו, קראנו את היוונים. וזה ממש הגיוני. וככה היה גם במלחמת השחרור, שהיינו אמנם 600,000 אזרחים פה, כן, וכמה מתוכם, כן, ומעט מאוד לוחמים אל מול 7 צבאות ערב, ועוד הרבה סיוע וכו' וכו'. אבל מבחינת טקטית עבדנו נכון, ומבחינת זה, ובסך הכל היו ערבים וכו' וכו'. ובא הנס של חנוכה, והוא אומר, הנס הקצת יותר גלוי של פח השמן, נועד להעיד על הנס הסמוי של המלחמה, לספר לך, תקשיב, נשמה, זה לא טבע. זה לא, זה אלוקות שפועלת בתור. דרך הטבע. בזכות המכבים, בעזרת השם. בסדר? במחלוקת הגדולה, מה נכון לשיר? אשר חוללו המכבים, או אשר חולל השם למכבים? תשובה, גם וגם. כלומר, המכבים חוללו, כי השם חולל המכבים. כי מאחורי הטבע הזה היה וחד נס. כשאני מדליק נרות חנוכה, או כשאני רואה נרות חנוכה, זה, את זה אני רוצה לפרסם, לא היסטוריה. רוצה לפרסם שעכשיו, כאן עכשיו, אתה הולך ורואה את הנרות, כי אתה מתרחש בך נס שמאפשר לך ללכת ולפעול ולהתחדש ולראות, והמוח חובד וכל המערכת הזאת. זה פרסום מניסה על פי הרב חרלאפ, רצית לשאול משהו. איך זכרתי, איזה נס. נסתר וגלוי כאחד. אם אפשר יותר חזק. כן. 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 אגב, הביטוי הזה לא טוב. הביטוי הזה הוא כבר ביטוי שמביע עמדה. החזרת שטחים, זאת אומרת שאתה, אתה מבין? הביטוי הזה כושל מיסודו, והתרגלנו להיכשל, כן, אני איתך. כן. כן. כן, אתה צודק.
שכשאנחנו משתמשים במרחבי החומר וכל ההמצאות וכל הטכנולוגיות וכל הדברים האלה שאתה אומר שהם חלקם גם מתעתעים ומכשילים, אנחנו צריכים הרבה הרבה גבורה, כמו שאנחנו לומדים בחנוכה, גבורה של אם מה כן, כמה כן, מתי, באיזה מינון, וכשיש ספק אז אין ספק, אתה צודק. כלומר, אם אני עכשיו מתמודד עם משהו שאני אומר, יש 80% סיכוי שזה יהיה בסדר, 20% סיכוי שזה יפרק אותי. אז לא, אז לא. אבל בחנוכה מה שאני מברר, זה שגם הדברים הגלויים האלה, איך אני מסתכל על התפתחות טכנולוגית, בסדר? התיאור שאתה אמרת, אני בא ואומר, התפתחות טכנולוגית היא קטסטרופה. למה? בגלל שיש בכל המכשירים האלה המון המון מכשלות, ואז אני אומר, חבל שימצאו בכלל את הסמארטפון הזה. זה האמירה שאומרת, יש ספק, אז אני נגד. האמירה בחנוכה תגיד, ההתפתחות המדעית היא מתנה אלוקית. לא סתם, ולא סתם בדור שלנו, גילו את הסמארטפון, ולא סתם גילו את המחשב, את הזה ואת הזה, ובעזרת השם בדור של הילדים שלנו, לכל אחד תהיה כבר חללית ליד הבית, בחניה, בסדר? כל זה לא קורה סתם. כל זה קורה מפני שיש אמון של ריבונו של עולם, שאנחנו נוכל עם כל הכוחות המדעיים האלה לעשות משהו טוב וגדול. זאת תפיסת עולם. היא לא פרקטיקה. זה לא אומר עכשיו שאני אומר, טוב, אז התפתחות טכנולוגית זה דבר טוב, אז כל יאללה נעמיס כל דבר בלי הבחנה, בלי זה. זה גיבוש האמון הבסיסי במתנה הזאת. אתה מבין? זה העיקרון. ולכן תשים לב, אני לוקח את האור בחנוכה ואני לא אומר עכשיו, אוקיי, אור זה טוב, יאללה, אורות של דיסקוטק. אני אומר לא, אור זה טוב, בוא נלמד להשתמש איתו, טוב, בוא נהפוך אותו לאור גנוז שמראה לי מה מתחבא שם, מה קורה שם, בסדר? בוא נלמד פסקת השלמה, בוא נקרא את זה רגע מבפנים רק חצי, ובחנוכה, אז הוא זמן ההתעלות של כל דברי הרשות. כלומר, בחנוכה אני לוקח את המרחב המותר, שאני אפשר לסחוב אותו לכאן ואפשר לסחוב אותו לכאן, ואני לומד להעלות את זה, להשתמש עם זה שימוש נכון וטוב. בסדר? הנה חברנו היקר, צלם. יש כל מיני סוגים של מה אתה עושה עם כישרון הצילום שלך. בסדר? האדם יכול ללכת עם מצלמה, ולצלם כל מיני דברים שהם באמת לחשוף את כל מה שצריך להיות צנוע. יש אנשים פפרצי כאלה שהם מחפשים איך בן אדם, אני אתפוס אותו באיזה פינה, באיזה זה יצא לנופש, נחשוף ככה, נחשוף ככה, נראה זה, כל מיני דברים כאלה. זה כישרון לתעד שהופך להיות כלי חומר נפץ היום ונורא ומשהו רכילותי וכו'. יש אדם, לא יודע איך קוראים לו, אבל עוד מעט נדע, איך קוראים לך? בנייה. יש בנייה. צלם מסוג אחר. הוא לוקח את הצילום, אומר, אני אצלם, זה קשה מאוד לצלם, מכון מאיר, כי מאיר זה דבר מופשט, מכון זה דבר מופשט, איך אני בכישרון האומנותי שלי מתביית על הדבר הזה כדי להביא את הכוח הזה לכדי גילוי. זה כוח, זה עוצמה גדולה, צלמי חתונות, צלמי זה צלמים שלומדים אותה אומנות, אותו כישרון. אני אומר את זה בצילום, אני אומר את זה בספרות, אני אומר את זה באומנות, בקולנוע, בכל דבר אתה צריך, איך אתה מסתכל. אומר פה רב חרלאפ, אנחנו לומדים בחנוכה איך לקחת את דברי הרשות, את המרחב האפשרי הזה, ולהעלות אותו למרום החובה. ועל כן יש בה הרבה מן ההידור. מהדרין ומהדרין מן המהדרין. כי הידור בבסיסו זה לא, אני לא אוכל את זה, אני לא אוכל את זה, אני נזהר מזה, אני זה. זה חומרות. לא אמרתי, לא טוב חומרות. חומרות יש להם את המקום שלהם בעולם. אבל זה, השפה הידור לא מתאימה להם, המילה הידור. הידור זה החיוב. אני מחזר גם אחרי זה. וגם אחרי זה. וגם זה נמצא את נקודת הקודש שלו. וכל בית ישראל קבעו לעצמם את ההידור מן ההידור לחובה עליהם לקיימם בחיבה יתרה ומסורה. שימו לב, וזהו פרסום מניסה, שבמצווה, אנחנו מקווים שתצא מזה, שבמצווה זו, תודה אחינו, וזהו פרסום מניסה,
שבמצווה זו מגלים את כל הכוחות הנעלמות. מה אני מפרסם? מה שמסתתר מאחורי הקלעים של הטבע הרגיל, של הטבע הפשוט, את הנקודה הפנימית הזאת שהיא מניעה את זה. אור השם החודר בכל המצוי שבזמן שמתגלם יחסים גילויו בתואר נס. מה זה נס? נס זה הזדמנות חד פעמית, נדירה, מאוד בוטה, דרמטית, שבה הנה רואים מי מפעיל את הכל. הנה הקדוש ברוך הוא מסתתר מאחורי זה, אז הוא פותח עכשיו את הים לשתיים, או למי יודע מה, כמה גזרים לפי חז"ל, בסדר? זה הרגע שבו מאחורי הקלעים. זה קצת כמו כשילדים רואים תיאטרון בובות, בסדר? אז בשלב ראשון של חייהם, שהם עוד לא מכירים את הז'אנר, אז הם לגמרי שם. וואו, הבובה הזאת, דוברת הבובה, גם מבחינתם זה לא בובה, זה בן אדם ממש, הוא אומר לקחי, הוא אומר לו ככה, והנה בא הכלב ואוכל את החתול, והנה זה, והנה זה, והנה זה, וואי, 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 וואי. מסתכלים. יש את השלב הזה של ילד, שהוא בא ואומר, שם חוטים, שם חוטים, נו, מפעיל את זה מלמעלה, נו, איזה. בסדר? עכשיו, ראית פעם אחת את החוטים. אחר כך אתה ממשיך לראות את התיאט, זה היה חוטים שפישלו, היו קצת עבים מדי וכהים מדי, והעין של הילד תפסה את זה. אחר כך הוא ממשיך לרואה, מביאים אותו לתיאטרון בובות יותר מקצועי, לא רואים חוטים. מה קורה לו בראש? בחוש מה שקורה, וואי, הבובות האלה הם מעצמם, זה מעצמם. בתודעה, אני כבר ראיתי פעם חוטים, עליי אי אפשר לעבוד. גם זה עם חוטים. אבל זה חוטים כל כך מיוחדים, כל כך מופשטים, שהם מייצרים אשליה של טבע ומאחוריהם נס. אבל הוא צריך לעשות את פרסום הנס, כי כל הילדים האחרים שם הם לא נחשפו לחוטים. ואז הוא אומר להם, זה גם עם חוטים, זה גם עם חוטים. זה גם עם חוטים, שיער החרדים מפעיל את כל הדבר הזה. זה לפי הרב חלפ, מה שמתרחש בהדלקת נרות. אנחנו צועקים, זה גם עם חוטים. כל מה שאתם רואים, גם הדברים הפחות מוצלחים, גם הרשעים זה עם חוטים, גם הבעיות, גם הקשיים, גם הזה, זה הכל עם חוטים. יש מישהו שמפעיל פה את כל המערכת הזאת, הכל בסדר, הכל בסדר. בואו נסיים בדבר אחד, אחרון, מבית מדרשו של הרב חרל"פ בהקשר הזה. הוא אומר, אני אומר את זה רק בעל פה, הוא אומר, שים לב, דבר מאוד יפה. דווקא בחנוכה, דווקא ביום הזה, חנוכה שוב, זה טבע, הכל מותר, זה יום חול, בסדר, זה לא שבת ולא אסור והכל. דווקא בחנוכה שגם הצד האנושי מאוד חזק בו, המעטים מול הרבים וכו', מה אנחנו אומרים? הדלקה עושה מצווה. בדרך כלל אנחנו אנשים של תוצאות, נכון? האם אני יכול להגיד על סוכה, בנייה עושה מצווה. בניתי סוכה, כשאני בונה סוכה, בדרך כלל הרוח הכי מצויה היא כבר מסבירה לאיך נופלים, בסדר? אני בניתי סוכה, נפלה הסוכה, אני פטור, אין דבר כזה. תבנה אלף פעמים, אתה צריך לשבת בסוכה, מצידי אל תבנה, שמישהו אחר יבנה, יקח תשב בסוכה. הכל הוא מבחן התוצאה, תקיעה בשופר. נתקע לו, התקיעה, בסדר? נכנס לסטן, נרבב אותו שופר, טוב, עכשיו ניסיתי. אין ניסיתי. יש כל שופר יצאת ידי חובה, אין כל שופר סע. אי אפשר. חנוכה הפתעה. הדלקתי את החנוכיה. נכנסתי הביתה, או אפילו לא התיישבתי על הקורסה, קבעו הנרות. יצאתי ידי חובה. מה זה? זה פרטאץ'. זה הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה אומר ככה, דווקא בחנוכה אנחנו רוצים לדבר על חלקו של האדם לא כהכל, לא עליך המלאכה לגמור. יש גם ריבונו של עולם בתוך העסק הזה, אבל תדליק, אבל תפתח את הפתח, תפתח את הבסיס, קח אחריות, אבל דווקא בחנוכה יש עוד מרחב באחריות הזאת. טוב, חנוכה שמח רבותינו.